עמותת קייל תהרוג עוסקת בהפצת תורה ובעזרה למשפחות. וברוך השם, המצב הכספי והכלכלי מאוד מאוד קשה בעמותה, ועד כדי כך שיש סכנה, בעזרת השם שלא תהיה, אבל יש סכנה שנצטרך לסגור את כל הפעילות שלנו. לכן, כל מי שיכול להתחזק ולעזור לנו בתרומה של 36 שקל לחודש, וככל שירבו התורמים נוכל להמשיך את הפעילות שלנו, ובעזרת השם לחזק את זה ולהגביר את זה ולהגדיל את זה. על כן התרומה שלכם מאוד מאוד חשובה להמשך הפעילות של עמותת קייל תהרוג, ותבוא הברכה על כל אחד ואחד שיתרום ויעשה הוראת קבע של 36 שקל. היינו בסוף הסיפור מעשה מאבדת בת מלך, ובכללות השני למלכות מחפש את הבת מלך האבודה, ובסוף הסיפור נודע לו שהיא נמצאת בהר של זהב ומבצר של מרגליות, ושם הוא מחפש את המקום הזה. אני אזכיר באופן כללי מה זה השני למלכות. יש כמה דרכים וכמה אפשרויות לפרש מי זה השני למלכות. הכוונה למי הוא רומז. כי הסיפורים של רבנו זה רמזים ומשלים וסודות. אז על מי זה רומז? אנחנו למדנו את זה, בזה בדרך כלל, כך גם רוב הפירושים, שלמעשה השני למלכות זה כל אדם. זה האדם היהודי, והבת מלך האבודה זה החלקים הרוחניים שאבודים מאיתנו, ובאנו לעולם הזה לחפש אותם. וזה החיפוש של השני למלכות אחרי הבת מלך, זה לחפש בעצם את עצמנו, לחפש את שורש הנשמה שלנו. ודיברנו על זה שבעיקר הגילוי של הבת מלך האבודה, איך זה מתבטא ומתגלה בתוכנו, זה בעיקר במוח ולב. מוח, הכוונה שאדם מבין ומשיג הבנות, השגות, החוכמה חדשה, כי כל יום ויום אפשר להשיג דברים חדשים, ושם כך גם באנו לעולם. והבחינה השנייה זה תיקון הלב. תיקון הלב זה גם בחינה שהבת מלך הלכה לאיבוד, בכוונה בלב שלנו. זאת אומרת, הלב של האדם היהודי בשורשו, באמיתות שלו, זה קשר עם בורא עולם. קשר עם בורא עולם, עם התורה, עם מצוות, אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל. זה למעשה, זה המקום של הלב האמיתי שלנו. זה בעיקר, יש לזה ענפים, אבל שני השורשים העיקריים זה אהבה ויראה שבקדושה. אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל ויראת השם, וכמו שרבי עקיבא דרש בגמרא, יראת תלמידי חכמים. אז שתי הבחינות האלה, אז למעשה כל זה האבדה שלנו, זה מה שאיבדנו. חזק מדי קצת. זה מה שאיבדנו. פירוש הדבר, שכל אדם יהודי יכול להגיע לאין סוף השגות. בעזרת השם גם נגיע לזה. זה, בוודאי שנזכה להגיע לזה. תודה רבה. והבחינה השנייה זה הלב. זה להשיג את הלב. כתוב בספרים הקדושים שכשאדם זוכה ללב בקדושה, זה הבחינה של גן עדן למעשה. זה נועם גדול מאוד, מנוחת הנפש, שמחה, אהבה, יכולת להכיל את השני. ואנחנו בעצם ירדנו לעולם שמנוגד לכל הבחינות האלה. ופה אנחנו מתמודדים וכל הזמן מחפשים בעצם איך לחזור ללב שבקדושה, למחשבה שבקדושה. ובעיקר, בהלכה למעשה, זה למעשה החיפוש אחרי הבת מלך האבודה. וכל החיים שלנו, תמיד האדם היהודי מחפש את הבת מלך האבודה. זה בהכרח. קצת דיברנו על זה, מדוע זה בהכרח? כי שהבת מלך, אנחנו חווינו את המציאות
של הבת מלך. שלפני שהנשמה באה לעולם, אז הבת, הקדוש ברוך הוא, כתוב בזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם לחוות את כל החוויות, מה שהוא יכול להשיג אם הוא יזכה בעולם הזה. זאת אומרת, שלמעשה, את המחשבה הקדושה, ההשגות הקדושות, הלב שדבוק בקדוש ברוך הוא, באהבה אינסופית, זה נקרא איחוד בין הנשמה לקדוש ברוך הוא, כל זה בעצם חווינו את הנקודה הזאת, זה קיים בתוכנו, ואומר רבנו הארי הקדוש, שכשאדם חווה חוויה, הוא לעולם לא שוכח אותה. זאת הכוונה, בתודעה, במודעות, אנחנו יכולים לשכוח אותה, אבל רשימו של החוויה תמיד נמצא בתוכנו, ויש לזה משמעות מאוד גדולה לדבר הזה, שחווינו למעשה את כל החוויות הקדושות, ואז שבאנו לעולם, השכיחו את זה מאיתנו. זה חלק מהעניין של המלאך שמכה, הגמרא אומרת, מכה בנקודה הזאת של האדם, כדי להשכיח ממנו את הכל. עכשיו אנחנו נזכרים בעצם בדברים שאנחנו יודעים אותם. זה לא דברים לגמרי חדשים. יש בהם מימד חדש, מלבוש חדש, בגלל שאנחנו עוברים את העולם הזה. אבל היסודות של הדברים בעצם הם, עצמות הדברים נמצאים בתוכנו. כל אדם יש לו ידיעה וזיכרון בתוך הלב, בתוך עומק הנשמה, הוא זוכר את כל הדברים האלה. ואנחנו עושים מסע בעולם הזה לחפש בעצם איך אנחנו זוכים להגיע לתיקון הזה. זה נקרא התיקון השלם של האדם. זה הבת מלך העבודה. צריך לדעת שבסך אין יהודי שלא מחפש את זה. בזה אין מחלוקת. אין מחלוקת בעם ישראל. כל אדם בכל הדורות, בכל מקום, בכל בחינה מחפש את הדבר הזה. אז מה, אבל אנחנו רואים, יש כל כך הרבה גוונים וכל כך הרבה בחינות. אומרים את זה קצת בבדיחותה, אבל לא לגמרי. זה מחלוקת בדעות. דעות. איך מוצאים, איפה הבת מלך העבודה נמצאת? כשאנחנו זוכים לדעת את האמת, אנחנו מבינים שזה בתורה, במצוות, במעשים טובים, בהתקשרות עם הצדיקים, הם מוליכים אותנו בדרך הזאת. אז לא כל אחד יודע את זה. יש למשל סברה כזאת, ש... זה נמצא בהודו, אז נוסעים להודו לחפש את הבת מלך העבודה. יש כאלה שאומרים, זה נמצא באיזה מסיבת טבע, הבת מלך העבודה. פעם אמרנו, איך הגעתם למסיבת טבע? אז שאלתי מישהו, איך הגעת לשם? לחשוב שהבת מלך העבודה נמצאת שם? הוא אמר לי, אני לא יודע. אז אמרתי, בוא אני אעזור לך, ביחד, ננסה לפרש את זה, איך הגעת לשם? אז אמרנו, מסיבה זה מלשון סובב, והסובב זה המקיפים. הטבע, מסיבת הטבע, הטבע זה שם אלוקים, זה המקיפים של שם אלוקים. הולכים לחפש את זה במקומות כאלה. כמובן שאנחנו רואים את זה קצת בחיוך, אבל הפנימיות של הדבר היא ודאי אמיתית. כי האדם בהכרח תמיד מחפש את הנקודה הזאת. אדם לא, היהודי, באמת גם אצל הגויים, רק שזה מציאות אחרת לגמרי. אבל אצל יהודים, ויש שכל יהודי רק מחפש את הבת מלך העבודה. ולמה? מכיוון שהחוויה של העושר, של התענוג, של השמחה ושל שלמות הנפש עם הבת מלך, עם שורש הנשמה שלנו, זה יותר גדול מכל מציאות העולם הזה. מכל מה שאדם יכול להשיג בעולם הזה. לא יצויר שאדם יקבל את כל התענוגים של העולם הזה, כל ההצלחות, כל הכבוד של העולם הזה, ובלי שום חסרון, מה זה ביחס לתענוג של התחברות והתקשרות של הנשמה עם השורש שלה, זה נקרא בת מלך העבודה. מה היחס בין זה לזה? נגיד ככה, אנחנו מאמינים שזה יותר טוב, יותר גדול להיות עם הבת מלך, עם השורש של הנשמה הקדושה, אבל פי כמה? ברור שאנחנו דור שאוהבים דברים מדויקים, דור מתמטי, מחשבי, רוצים לדעת דברים מדויקים. פי כמה יותר גדול העושר, השמחה, השלמות להיות עם הבת מלך, ונציב מול זה את כל תענוגי העולם הזה. שאדם לא חסר לו שום דבר והוא מקבל את הכל בשפע. בין ברוחניות של העולם הזה, בין בגשמיות של העולם הזה. הרוחניות זה כבוד, הגשמיות זה התאוות של העולם הזה, הכל יש לו בשלמות. מה היחס בין זה לזה? זה מתמטיקה. זה פי אין סוף. זאת אומרת, מה הכוונה פי אין סוף? מה זה המושג פי אין סוף? זה בכלל לא שני דברים שעל אותו ערך ואותו מימד בכלל לשקול זה לעומת זה. המושג פי אין סוף זאת אומרת שזה מעולם וממימד אחר לגמרי, הבחינה הזאת. זה המושג, זה מושג שמשתמשים הרבה בקבלה, אור אין סוף. האור אין סוף
זה דבר שהוא בלי ערך למציאות שאנחנו מכירים, שאנחנו נמצאים בה. לכן אין מקום להשוות. אם יש שתי חיות, אז אפשר להגיד חיה קטנה וחיה גדולה. אפשר להגיד כמה הגדולה היא קטנה, היא גדולה מהחיה הקטנה. שניים בניינים, אחד קטן ואחד גדול. אז אנחנו יכולים להשוות. למה? כי זה מאותו עולם, זה מאותו מימד. אבל פה התענוג להיות עם הקדוש ברוך הוא, זה בכלל לא מהמציאות ומהמימד של העולם הזה. לכן זה נקרא פי אינסוף, שזה בכלל עניין אחר לגמרי. זה מציאות אחרת שאנחנו בכלל לא מכירים. אבל מכיוון שזה נמצא בתוכנו, בתור רשימו זה נמצא. למה, מאיפה זה נמצא? כי כמו שאמרנו קודם, חווינו את זה. הקדוש ברוך הוא, לפני שהוא שולח את הנשמה לעולם, הוא מראה לה את כל מה, הוא מראה לה את כל מה שיכולה לזכות להשיג, אם היא תזכה להשיג את הבת מלך. מכיוון שזה קיים בתוכנו, משם נובע גם, זה השורש של הכוח שלנו להאמין, לקבל וגם לסבול את כל תלאות העולם הזה. כי בלי זה לא היה לנו כוח לסבול את זה. זה שאדם אומרים לו, ההוגה הזאת אסור לך לאכול אותה. אבל ההוגה הזאת, עליה נאמר, אין לא ראתה זולתך אלוקים. זה הוגה שעוד מבריאת העולם לא היה כזאת הוגה. ההוגה הכי טעימה שהייתה מבריאת העולם. עכשיו, למה אסור לאכול אותה? כי יש בעיה מדרבנן של הכשרות. עכשיו, כמה היתרים אנחנו יכולים למצוא פה? צער הנפש, חולה שאין בו סכנה, זה בעצם ספקות מדרבנן, על זה אני אחמיר. כדי שאדם יהיה מוכן להחמיר על זה, אז הוא צריך משהו בעל משקל מאוד מאוד גדול, שייתן לו את הכוח להחמיר בזה. כי אדם אחרת לא היה יכול להתפייס עם הדבר הזה. אתה שלחת אותנו לעולם הזה, כאלה פיתויים, כאלה, כל שנייה, עכשיו בכלל עם המסכים, עם המדיה החדשה, זה כמו הבזקי אור, כל שנייה שולחים לנו איזה הבזקי אור, בואו אליי, היצרה אומר, בואו אליי בכל מיני בחינות, איך אפשר לעמוד? מה נותן לנו את הכוח לעמוד כנגד כל זה? זה לדעת, הרשימו של החוויה, של להיות עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מודעים לזה, אבל זה נותן לנו את הכוח. אם לא היה לנו את זה, זאת אומרת, אם בעומק הנשמה שלנו לא היינו מרגישים ששווה לקבל את כל המלחמה הזאת ואת כל המסירות נפש הזאת, לא היינו מוכנים בשום פנים ואופן לוותר על זה. לא היה לנו כוח, לא היינו יכולים, לא היינו שום מציאות. ואנחנו רואים בדור שלנו עוד בחינה מחודשת במהלך הזה, שהקדוש ברוך הוא שלח דור שלם, הכוונה רוב הדור, לפני 40 שנה, אז יותר מ-80% לא ידעו כלום, שום דבר עם עניינים של קדושה. האדם לא יודע שום דבר, זה גדר של תינוק שנשבע, הוא ודאי שהוא ילך לעולם הזה. והנשמות שלנו זה נשמות בשורש, עם יראת שמיים שאנחנו מאוד מהדרים. במה שנעשה אנחנו מאוד נהדר. אז הידרנו בעולם הזה, בשיגונות העולם הזה, בתאוות העולם הזה. ואחרי כל זה אומרים, אחרי בגיל מסוים, 15, 20, 30, 40, לא משנה. אומרים לבן אדם, יש בעל הבית לעולם, יש בורא לעולם, תעזוב את הכל, בוא לקדוש ברוך הוא. לכאורה, זה לא הגיוני. אתה שולח בן אדם, אני אומר, זה לא הגיוני מצד הנהגת השם. אתה נותן לבן אדם לחיות 20-30 שנה עם כל השיגונות של העולם הזה, ופתאום אתה מגלה לו גילוי חדש. זה אסור. זהו, זה אסור דרך אחרת. איך אדם יכול בכלל להתנתק מזה? גם אם אדם, רק אם אדם נפגש מרחוק עם הדברים, יש לו מלחמה קשה. כל שכן שאדם היה בתוך זה וחווה את כל החוויות האלה, מאיפה יש כוח? ואנחנו רואים, ברוך השם, כל הדור שלנו זה דור של, של, של תשובה. באמת, אם נתבונן בזה, זה כל התשובה בכלל, וכל בעל תשובה בפרט, זה נס. זה לא, זה בכלל לא טבעי שאדם יסכים, בפרט בגיל צעיר, שכל הדמים רועשים, גועשים, להגיד, אני מוותר על הכל, אני הולך לתורה, לאמונה. מה נותן את הכוח? אז זה שאלה גדולה הדבר הזה. זה בפנימיות, הפנימיות של הדבר, זה למעשה הכוח, אנחנו מקבלים את הכוח כי מזכירים לאדם את הייחוד העליון. מזכירים לנשמה, לא שאנחנו יודעים את זה, זה שולחים לנו את הניצוץ הזה. מזכירים לנשמה היהודית, מזכירים לנו משהו מעין החוויה למעלה, וזה נותן לנו את כל הכוח לחזור בתשובה. בלי זה לא היינו יכולים לחזור בשום פנים באופן בתשובה. לכן, כשאנחנו יודעים את זה, אין שום יוש בעולם כלל.
כי ייאוש זה אומר, חס ושלום, שנשמה יהודית נקשרה עם הכוח של הטומאה באופן שהיא כבר לא יכולה בשום פנים באופן לצאת. זה נקרא ייאוש. על זה רבנו אמר, אין ייאוש בעולם. אין כזה דבר שיהודי יהיה עבד לעולם לטומאה, לתאוות וכן הלאה. אז למעשה כל זה, זה בעצם החיפוש של השני למלכות, את הבת מלך האבודה. ואנחנו רואים שקצת דיברנו על זה, שבסוף הסיפור, כשגילו לו שיש, שהבת מלך נמצאת בהר של זהב עם מספר של מרגליות, ואמרו לו אנשים גדולים מאוד, ושכנעו אותו, אין כזה דבר, אתה מדומיין, אין כזה דבר דבקות שלמה בקדוש ברוך הוא, בטח לא בעולם הזה, אם אתה מאמין שבעולם הבא, עוד 10,000 שנה, יהיה כזה דבר, בסדר, אשרי המאמין, אבל רואים אצלו, אצל השני למלכות, עקשנות מאוד מאוד גדולה, הוא לא מקבל שום טענה, שזה, הוא לא יכול להוכיח, הוא לא יכול לפעול שום דבר, לכן רבנו אומר שכל מה שהוא רק יכול לעשות זה לפקוט ולהתעקש ולהגיד, אף על פי כן אני יודע שיש. מאיפה נובע העקשנות שלו? מאותו נקודה שדיברנו קודם. העקשנות נובעת שהבעל תשובה קיבל ניצוץ של האור הגנוז. והניצוץ של האור הגנוז זה נותן את הכוח להיות עקשן, שמראים לו בחיים, מראים לנו בחיים. בחיים מראים לנו מה שאתה אומר, מה שאתה רוצה, למה שאתה מקווה, אין כזה דבר. אין כזאת מציאות. אדרבה, יש כאלה אפילו שהביאו ראייה מלוקותי מוהר"ן, בירור המדמה. זה דמיונות, אתה בדמיונות שאתה חושב שיש כזה דבר, אבל הנשמה אומרת, אני יודעת שיש כזה דבר. מאיפה, מה הכוח? זה הניצוץ של האור הגנוז. ואז מתגלה שהבת מלך נמצאת בהר של זהב ומבשר של מרגליות, שהנקודה הזאת זה נקרא מקום התיקון. ההר של זהב ומבשר של מרגליות זה המקום, הבת מלך שם. זאת אומרת, זה התיקון של האדם נמצא בבירור ובעבודה שנקרא הר של זהב ומבשר של מרגליות. צריך קצת להתבונן על מה זה מרמז, העניין של הר של זהב ומבשר של מרגליות. בליקוטי הלכות ובביאור הליקוטים ובעוד ספרים יש כמה פירושים שהם כולם אמיתיים, כל אחד בבחינה שלו. הפירוש המקובל זה שער של זהב ומבצר של מרגליות זה ער הבית, ער המוריה, ומבצר של מרגליות זה בית המקדש. זה ודאי נכון, זה נכון, כי לכן כשיבוא משיח צדקנו אז ודאי יבנה בית המקדש, ואז אנחנו נראה את האור הרוחני, האור האלוקי יוצא משם. אבל זה בבחינה כללית. מה הכוונה בבחינה הפרטית הפנימית שלנו, הר של זהב ומבצר של מרגליות? זאת אומרת שכל מה שיש בכלל יש בפרט, וכל מה שיש בחוץ יש בתוכנו. זה יסוד מאוד גדול, שכל תלמידי רבנו ארי חוזרים ומדגישים את זה בכל מיני צדדים. צריך לדעת, כל מה שיש בבריאה יש בתוך האדם, כל מה שיש בעולם יש בתוך האדם. רק צריך לדעת תמיד איך לפרש ולתרגם את זה מהמציאות בחוץ למציאות בפנים. כמו ששלמה המלך אומר בקהלת, את העולם נתן בליבם. מה הכוונה את העולם נתן בליבם? כל העולם נמצא בלב של האדם היהודי. בלב של כל אחד מאיתנו יש את כל העולם. רק בגלל שאנחנו עדיין חיים בתוך הדלת אמות שלנו, כי זה התיקון שלנו, אז אנחנו לא כל כך יודעים ורואים את זה. אבל צדיקים מאוד גדולים, הם יכולים על פי הרגשות של הלב, או מחשבות דקות שעוברות בתוכם, לדעת את מצב העולם. אצל צדיקים גדולים זה דברים ידועים, הם ידעו את זה. כמו ששלמה המלך היה חכם, בנקודה הזאת היה חכם מכל האדם. אחד הדברים שהוא ידע, לדוגמה, שבכל ארץ ישראל, הוא ידע שיש גידים באדמה, וכל גיד מסוגל לגדל פירות אחרים, ומי שיודע את סוד הגידים יגדל את הפירות ואת הירקות הכי טובים בעולם. זה יהיה מבחינה שאף אחד, למה? כי ארץ ישראל היא שורש של כל כדור הארץ, וכל ההשפעות בכדור הארץ, בין ברוחניות בין בגשמיות, הכל נובע ויוצא מארץ ישראל, לטוב ולמוטב, גם לצד הלא טוב, זה גם כן נובע מארץ ישראל. יש לספר שנקרא אוצר החיים של האח של המהר"ל מפראג, אז הוא אומר, גם כל המאורעות הלא טובים שקורים בעולם, זה גם בשורש של ארץ ישראל. כל התיקון זה פה בעצם, זה לתקן פה, מתקנים, משפיעים על כל העולם.
אז את העולם נתן בליבם, ונתבונן קצת מה הכוונה הר של זהב ומבצר של מרגליות בעבודה הפנימית שלנו. זהב, ידוע שרבנו ארי כותב בספר עץ חיים שיש שבע מתכות עיקריות. זה כסף וזהב, נחושת חי, בדיל עופרת, נחושת וברזל. השבע הם כנגד שבע ספירות. הכסף זה כנגד ספירת החסד, והזהב זה כנגד כנגד הגבורה. ושאלה שרבנו ארי בעצמו שואל את השאלה הזאת, ולכאורה זה פליאה השאלה של רבנו ארי. רבנו ארי אומר, הרי ידוע שבמציאות העולם הזהב יותר מהכסף, יקר יותר מהכסף. ולכאורה אומר רבנו ארי הקדוש, הרי הכסף הוא בספירת החסד, והזהב הוא בספירת הגבורה, וספירת החסד היא יותר גבורה, יותר גבוהה מספירת הגבורה. אם כך, היא יותר רוחנית. איך זה שהזהב יותר יקר מהכסף, כאשר הוא בעצם מספירה תחתונה? מה? הזהב בשווקים, הזהב יקר מהכסף, ברוחניות הכסף יותר גבוה מהזהב. לכאורה זה, כשראיתי את השאלה הזאת, מאוד התפלאתי. רגע, השורש של המתכות בספירות העליונות מחייב את השווקים? וזה, הרי אנחנו יודעים, מה קובע את המחיר? כמה שדורשים, אז המחיר עולה. זאת אומרת, בשביל בדרך כלל, מי דורש זהב בדרך כלל בעולם? נשים. נכון, תכשיטי זהב, זה דבר מקובל. זאת אומרת, הן אוהבות יותר זהב, לכן יש יותר דרישה לזהב. אני לא מבין, מה? קשה לרבנו ארי הקדוש שהשורש של הזהב זה בספירת הגבורה, ואז איך זה יכול להיות שזה מוצא חן, איך זה יכול להיות שזה מספירה יותר נמוכה ויותר מוצא חן בעיני אנשים בעולם? זה קשה לרבנו ארי הקדוש. לכאורה, מה אנחנו אומרים בפשטות? מה הקשר בשני הדברים? הם מוצא חן ביניהם זהב. אבל מפה לימוד גדול מאוד, שגם המציאת חן הגשמית שלנו היא קשורה לספירות העליונות. זה מה שאנחנו לומדים מתוך השאלה של רבנו ארי הקדוש. כי רבנו ארי זה קשה, הוא אומר זה קושייה הדבר הזה. אז אני אלמד כמה דברים. קודם כל, להעריך מה זה תכשיטים של אישה. זה לא דבר פשוט, זה הכל קשור לספירות זה, ספירות עליונות. לכן יש כזה דבר שנקרא קישוטי קלה. ולהקפיד, להשתדל להקפיד, שאני גם אזכה לזה, לקנות זהב לאישה, לא כסף. לא זה, לא להסתפק בכסף. מי שיכול, זה, על כל פנים לפחות לרצות, לדעת שזה יש בזה חשיבות. וזה הכל קשור בכלל לאורות רוחניים עליונים, כל הבחינה הזאת. לפני כמה זמן מישהו בא ואמר, אשתי כל כך רוצה תכשיטי זהב. אני לא מבין את המותרות האלה. אמרתי לו, זה לא מותרות, היא רוצה, היא מתקנת את ספירת הגבורה. מה? טוב, היא רוצה להמשיך הערות מספירת הגבורה. זה, צריך להאמין שכל מה שהאישה אומרת זה מספירות, זה לא, זה, לכן הרבה פעמים הבעל אומר, אני לא יודע מה היא רוצה, מה היא מדברת איתי. מה היא מדברת איתך? היא מדברת איתך כל כך גבוה, לכן אתה לא יודע מה היא מדברת איתך. זה נשאר עם הכל כל כך גבוה, אז לכן אתה לא יודע למה היא מדברת איתך. אבל על כל פנים, לרבנו ארי הקדוש זה קושייה. זה קושייה. אמרתי כמה לימוד אפשר ללמוד מעצם העובדה שהוא מקשה את זה. הקשר הישיר בין העולמות הרוחניים והספירות למציאות החיים שלנו. זאת אומרת, זה משפיע ישירות. לכן הוא אומר, לכאורה, לפי זה, הכסף היה צריך להיות יותר יקר. אבל אז רבנו ארי גם עונה על זה תשובה. הוא אומר, אמנם ספירת החסד יותר גבוהה מספירת הגבורה, אבל העבודה של ספירת הגבורה היא יותר גבוהה מהעבודה של ספירת החסד, ולעתיד לבוא, ספירת הגבורה תהיה מעל ספירת החסד. זאת אומרת, השורש של ספירת הגבורה יותר גבוה מהשורש של ספירת החסד. אז יוצא פלא. זאת אומרת שמציאת חן, תכשיטי זהב אצל אנשים, זה כבר הולך לפי שורש הספירות. לכן הם יותר אוהבות זהב. כי בשורש הזהב יותר גבוה, לכן הם יותר אוהבות זהב. ככה זה יוצא. אנחנו רואים במהלך פשוט של רבנו ארי הקדוש. לכן הזהב מרמז על עבודת הגבורה. על העבודה של הגבורה. והר של זהב, הכוונה, זה לעלות ולהמתיק את הגבורות בשורשם העליון. יש תורה בליקוטי מוהר"ן, בתורה עין ב', אז רבנו אומר, על הגמרא, שכל האומר שדוד חטא אינו אלא טועה, אז רבנו אומר שבוודאי שדוד לא חטא חטא כפשוטו.
הוא גם לא היה דוד המלך, גם היה ליבי חלל בקרבי, גם זה לא היה שייך לו ניסיונות העולם הזה. לא רק שהוא לא חטא, הוא גם לא היה במדרגת ניסיונות העולם הזה כפשוטו. אז אומר רבנו, כשדוד המלך הייתה לו טעות דקה שלא המתיק את הגבורות בשורשם העליון. אמרנו את התורה הזאת, התורה עין ב', שרבנו אומר את הדיבור הזה, ללמוד שיש כזה דבר שנקרא, מהדיבור של רבנו, שיש דבר שנקרא להמתיק את הגבורות בשורשם העליון. זאת אומרת, יש עבודה של גבורות, ואנחנו צריכים להמתיק את הגבורות, וצדיקים מאוד גדולים, ובפרט דוד המלך, העבודה שלו הייתה זה להמתיק את הגבורות בשורשם העליון. אז זה צריך קצת להוריד את זה הלכה למעשה. מה זה העבודה של המתקת הגבורות? מה הכוונה? כי זה כתוב בכל הספרים הקדושים, שהעבודה, עיקר העבודה שלנו זה המתקת הגבורות, ומצד שני, כתוב הרבה בספרים הקדושים, שעיקר אחיזת היצר הרע זה בגבורות. זאת אומרת, יש לנו עבודה מאוד מאוד גדולה על הנקודה הזאת שנקראת התיקון הגבורות. המתקת הגבורות, תיקון הגבורות, וזה קומה שלמה. קומה שלמה, עם הרבה הרבה מאוד חלקים, זה בחינת סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים, אבל בכללות זה מתחלק לשלושה חלקים. עבודת הגבורות בכללות היא מתחלקת לשלושה, שהשלושה זה אפילו שניים שהם שלוש. נסביר מה הכוונה. יש עבודת הגבורות שנקראת עבודת הגבורות תתא, התחתונה, ויש הבחינה העליונה. התתא, כדי קצת להתבונן, להבין את היסודות העמוקים, להבין מה זה עניין הגבורות. למעשה, החיות שיש בתוכנו היא נובעת ומושפעת מהספירות העליונות. ככה הקדוש ברוך הוא מקיים אותנו ומחיה אותנו. ויש חיות שמגיעה אלינו שהיא באה מספירת הגבורה. וזה מלווה אותנו הרבה. את האדם היהודי הרבה מגיע מספירת הגבורה. מה טבעה של הגבורה? המציינים, בכל הספרים הקדושים מציינים, ספירת הגבורה היא כנגד האש. זאת אומרת, זה מידת האש. פירוש הדבר שהתעוררות, התפעלות, התלהבות ורצונות חזקים בלב, זה נקרא התגלות הגבורות שבתוכנו. כאשר למעשה שורש של כל התאוות הגשמיות, כשאדם מרגיש שזה בבחינת אש ובוער בתוכו, כמו שהזוהר הקדוש אומר, התאווה הידועה זה 70 מדורה של 70 שמשות. מה הכוונה? זה הגבורות מאוד מאוד בוערות בתוך האדם. לכן המלחמה היא גם כל כך חזקה כנגד הדבר הזה. אז הפעולה, העבודה הראשונה בבירור הגבורות, מיתוק הגבורות, זה קודם כל התאוות הגשמיות של העולם הזה. ומה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה לא לבטל את זה, כי לבטל את זה זה יותר קל. יש לנו עבודה יותר קשה מאשר לבטל את זה. אנחנו צריכים להניג את זה. זאת אומרת, לא הגבורות, התפעלויות, הלב בתאוות של העולם הזה, הם יניגו אותנו, אלא אנחנו נניג אותם לפי הרצון שלנו. והרצון שלנו זה הרצון של התורה. וזה עיקר התיקון הראשון של הבחינה של הגבורות. זאת אומרת, כשאדם אוכל, לדוגמה, אדם אוכל, אז הוא מחליט מראש כמה אוכל. וכמה זמן ואיך הוא אוכל. אוכל, אמרנו פעם, שבין כל נגיסה לנגיסה, רק עבודה פשוטה מאוד, מאוד מאוד פשוטה, מי שעשה אותה יוצא מתאוות אכילה לגמרי, רק לעזוב את היד מהכפית או מהמזלג בין נגיסה לנגיסה. זה הכל, לא יותר שום דבר. לא צריך זה, אם אדם רוצה לאכול שש ניצלים, שיוכל שש ניצלים, רק שיקבל על עצמו בין נגיסה לנגיסה לעזוב את היד. ומי שעושה את זה הוא מתקן את כל התאוות אכילה. ואז מה אנחנו רואים? שפתאום, זה דבר ראשון, פעם סיפרנו את זה, שפעם אחת מצליחים, פעם שנייה גם אפשר להצליח, פעם שלישית זה כבר צדיקים, פעם רביעית אין כזה דבר לעזוב את הכפית, אין כזה, אותה מזלג. אז אדם ינסה, יראה, אני לא יכול לעזוב את הכפית. זה מסתבר שיש דבק, זה נקרא דבק של שנייה אחת, ואי אפשר לעזוב את זה. הוא מדביק את היד כל כך חזק, אי אפשר לעזוב את זה בשום פנים ואופן. זה דבר אחד. דבר שני, טוב, אז לא נעזוב את זה, בסדר. אם יש דבק, אז אי אפשר לעזוב את זה. עד סוף הסעודה. אבל זה מעניין גם שאדם אמר, אני רעב, אני צריך לאכול, אני קצת נחלשתי, עבדתי קשה. ארבע שניצלים, מספיק. עם טפחי אדמה וסלטים, זה מספיק, ארבע שניצלים. אבל איכשהו מגיע לסוף הארבע שניצלים,
ממש יורד אור חדש לעוד איזה שני שניצלים. זה לא מסתפק. אז זה שולט עלינו. לא אנחנו שולטים על זה, זה שולט עלינו. זאת אומרת, אנחנו מכירים את זה מהמציאות שלנו, את הנקודה הזאת. העבודה, זאת אומרת, התיקון בעצם של תאוות העולם הזה, זה אנחנו לא, הקדוש ברוך הוא לא אומר לנו תבטלו את זה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם תשלטו על זה ותניגו את זה. והרבה יותר קשה מאשר לבטל את זה. כי אם אדם, לדוגמה, בעניין של האכילה, בדרך אגב, זה בכל כל, כל תאווה גשמית, לחיות בלי אכילה, בוא נגיד שיש איזה דרך של אינפוזיה או איזה כדורים עם כל המרכיבים, אבל אדם לא אוכל. זה נמצא איזה דרך לקיים לו את הגוף, הוא לא אוכל. כמה זמן זה יציק לו? יום, יומיים, שלושה, ארבעה, חמישה ימים זה יציק לו. אתם יודעים מה קורה אחרי כמה ימים? אחרי שבוע? האדם לא רוצה לאכול. פתאום הוא רואה שכל האכילה זה בכלל זה, זה, זה תיקון, זה, זה כבד עליו כל הנושא הזה. הוא בכלל לא רוצה לאכול, האדם. רק קצת טיפה, מרגישים התנוצצות של הנשמה. אדם רק קצת מרגיש התנוצצות של הנשמה, הוא בכלל לא רוצה לאכול האדם. יותר קשה זה כל יום לאכול ולשלוט על האכילה הזאת. זה הרבה יותר קשה מאשר לא לאכול. וכך בכל התאוות הגשמיות. כי התאוות הגשמיות בטבעם, בשורשם, כשאנחנו צריכים לעסוק בהם, הם מטרידות אותנו. אם האדם פורש מהם לגמרי לגמרי, והוא אומר, במחנית, תקופה ראשונה, בגלל ההרגל, עדיין קשה, אחרי או שעובר כמה זמן, פתאום האדם מרגיש שאני לא רוצה את זה בכלל. לא שאני לא רוצה את זה, אני לא צריך את זה, ואפילו זה מפריע לי, הדבר הזה. כי זה קצת מתעורר אור הנשמה, אז האדם רואה שפתאום הגשמיות. הם מפריע לו. אבל לעומת זה אנחנו רואים שבדור שלנו זה בעוצמות מאוד מאוד חזקות. כל התאוות, כל הפיתויים, משדרים לנו את זה שידורים מהחלל. היום כל סרט באינטרנט או כל מופע, זה הכל בא מהחלל. אז באמת זה בא מהחלל הפנוי. באמת כל השיגונות האלה באים מהחלל, כל הדברים האלה. כל עובר דרך לוויינים. לרמז לנו, תדעו לכם, יורדים עכשיו שיגונות לעולם שבאמת באים מהחלל הפנוי. זה לא מובן כל מה שקורה. המלחמה כנגד זה, זה ודאי, זה מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. רק להגיע למדרגה שאדם שולט על התאוות הגשמיות שלו, זה כבר, זה נקרא כנגד תיקון הנפש, זה כבר צדיק מאוד גדול. אבל זה המדרגה הראשונה של מיתוק הגבורות או עבודת הגבורות. לאחר מכן, המדרגה מעל זה, כשאנחנו אומרים מדרגה מעל זה, אין הכוונה רק שאדם גומר את הראשון עולה לשני, זה במקביל. פעם עובדים על הבחינה הזאת, פעם עובדים על הבחינה הזאת. מעל זה, זה הלב, זה המידות שבלב. מה עיקר אש הגבורות בלב? בעיקר זה כעס, כעס, קינה, הקפדה, מחלוקת, תוצאה מכל זה. וגם זה, כבר אנחנו רואים כמה כעסים יש לנו בלב וכמה הקפדות יש לנו בלב. אמרנו פעם שאם אדם היה רואה לפני שהוא הולך לישון, היו מוצאים לו איזה פלט מחשב, על כמה פעמים הוא הקפיד, בכעס, בקינה, במשך היום, מובטח שבאותו לילה הוא לא היה הולך לישון. הוא היה עומד כל הלילה בצעקות נוראיות לקדוש ברוך הוא שיציל אותו. רק זה עובר כל כך מהר, אנחנו אפילו לא שמים לב. אדם, היה איזה שיחה על הנקודה הזאת, לפני שנים, הרבה שנים, אצל האדמו"ר מפוריסוב. אז האדמו"ר מפוריסוב אמר, מה שעובר לפעמים במחשבה, איזה הקפדות עוברים במחשבה של האדם, הוא אמר, יש אפילו סייעתא דשמיא שאנחנו לא יודעים את זה. כי היינו רואים שבמשך היום אנחנו דנו למיטה לא, לפחות מניין אנשים. כל יום. אנחנו החלטנו בדעתנו, הבן אדם הזה, אין מקום בכדור הארץ שהוא יחיה. הפוך. בעצם, אם הוא ימות, זה לטובתו גם. זה לטובת השבת שלו. הוא רק מקלקל. הוא רק מקלקל את עצמו, הוא מקלקל אחרים. אז כשהאדמו"ר אמר את זה, אז מישהו אחד המשתתפים, הוא היה חסיד, אז אמר לו, כבוד הרב, עכשיו שדיברת, אני נזכרתי, שיש מישהו בבית כנסת, איפה שאני מתפלל, שתוך כדי התפילה הוא מדבר, וזה מאוד מפריע.
אומר, אני כל יום דן אותו למיטה. אני, במחשבה שלי צריך, הוא צריך לבות, הוא לא צריך לחיות בזה. אז האדמור אמר לו, עוד לא היה סנדרי שדנו למיטה מישהו שדיבר בשעת התפילה. או, זה לא בסדר, אבל לא הורגים בן אדם על כזה דבר. זה, על פי התורה זה לא, זה חומרה יתרה, דבר הזה, להרוג את זה. אבל למעשה, כל כך הרבה הקפדות עוברות בתוכנו. והעבודה הוא באמת ביטול הכעסים וההקפדות והקנאה שבלב, אף פי שאנחנו לא תמיד אנחנו מרגישים את זה, יותר קשה מביטול התאוות הגשמיות. זה יותר קשה הדבר הזה. אנחנו לא יודעים עד כמה זה קשה. רק זה, הנקודה היא שזה הרבה פעמים עובר במחשבה מהירה. אחד הדברים ששמעתי מהצדיקים שאמרו שאדם קם בבוקר להשתדל כמה שהוא יכול, אם הוא לא עייף מדי, כמה שזה ליטול ידיים, להגיד מודה אני לפניך. למה? כי הזמן הזה יורדים גבורות למחשבה של האדם. האדם יכול בזמן הזה, מהרגע שהוא מתעורר עד שהוא קם ונוטל ידיים, הוא כבר יכול לריב עם הרבה אנשים, וכל המריבות שעכשיו זה עוברה לו במחשבה, במשך היום הוא יריב איתם. זה יצא לפועל. אם לא עם כולם, אז עם חלק לפחות זה יצא. האדם לפעמים בבוקר, זה הפתקה של היום, זה נקרא פתקת הגבורות של היום שהוא צריך לברר. אז הוא מקבל את זה מיד שהוא קם. איך שהוא קם בבוקר, הוא כבר מקפיד על אנשים, לכן טוב ליטול כמה שיותר מהר ידיים ולהגיד מודה אני לפניך מלך, פשוט לשיח את הדעת, כי אחרת אפשר להגיע למריבות. לפני שקמים המיטה כבר, לריב עם אנשים. הנקודה הזאת, איך בעצם, איך אנחנו יכולים לעבוד על זה? מה סדר העבודה על הגבורות שבלב? שזה אמרנו, זה כעס, הקפדה וקינה. עכשיו, נגיד משהו, יש את כל הבחינות האלה בחיצוניות, ויש בחינות בפנימיות, ויש פנימיות די פנימיות. נסביר מה הכוונה. אם ניקח דוגמה, עניין הכעס, מישהו עדיין הכעס אצלו זה חיצוני, אז תלוי באיזה, יש כמה אפשרויות, יש פה מגוון של אפשרויות. או שהוא יורה באנשים, אם הוא קצת יותר מתון באישיות שלו, אז הוא מרביץ, ואם הוא עוד יותר מתון, אז הוא כל הזמן כועס ומקפיד וצועק ומקלל. אז איפשהו זה נקרא חיצוניות מידת הכעס. זה ודאי, זה ברוך השם, אדם שמתקרב קצת לתורה, לרבנו, ישמע ביזנו, ידעו וישתוק, הוא מבין שזה ודאי דברים שאסור, שזה צריך להרחיק, אנחנו צריכים להתרחק מהם, ככל שאנחנו יכולים. אבל, צריך לדעת, בדור שלנו מי שזוכה לא להוציא את הכעסים החוצה, זה כבר מדרגה, זה לא מובן מאליו, אבל זה לא התכלית. התכלית היא שנזכה להגיע לכעסים, לעבודה על הכעסים הפנימיים שבתוכנו. ואז, לפעמים האדם שותק, אבל הוא כולו בוער באשל כעס על מישהו. ולפעמים האדם גם לא מרגיש את הכעס, אבל יש לו הקפדה. זה אמרנו, פנימיות ופנימיות עוד יותר פנימית. באמת התכלית שלנו זה להגיע למצב, אנחנו רואים את זה בתור תמרור, בתור תכלית, לא שאנחנו, אמרתי איך כמה ברחוקה, אבל מה התכלית של בירור הכעסים, ההקפדות, הקנאה, שבלב, שבתוכנו, וזה נקרא מיתוק הגבורות בשלמות של המדרגה הראשונה, המדרגה התחתונה עדיין. העבודה של זה, רבנו בשיחות הר"ן, אז כתוב, מובא בסיפור הנסיעה, שרבנו חזר מארץ ישראל, אז שאלו אותו, מה השגת בארץ ישראל? ידעו שיש דברים שהוא לא יכול להגיד, וגם אם הוא יגיד לא נבין, אבל שאלו את רבנו כדי לדעת, על הדברים שאנחנו כן יכולים לדעת, כן יכולים להבין. אז רבנו אמר, זכיתי לערך אפיים. אז הוא דרש את זה מהמדרש, הוא אמר ערך אפיים. אז שאלו אותו, מה זה ערך אפיים? אז רבנו אמר, ערך אפיים זה אפילו יעשה לי האדם, כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו לא כחוט השערה. זה נקרא ערך אפיים. זה, אנחנו מבינים שכזה דבר זה מדרגה כל כך כל כך רחוקה מאיתנו, אבל שנדע את זה כתמרור בדרך, שנדע את הכיוון, וזה התכלית שלנו, באמת התכלית של האדם היהודי, להגיע לבחינה הזאת. אבל פה מתעוררת מיד השאלה, איך אפשר לעבוד על כזה דבר? לעבוד על דקויות הכעס, דקויות ההקפדה,
וצריך לדעת, גם דקויות הקנאה, אנחנו מאוד קנאים, אנחנו לא איזה, זה מישהו שאנחנו בקשר טוב איתו והוא מצליח יותר מאיתנו, זה לא פשוט שאנחנו נמחול לו על הדבר הזה. אנחנו לא מוכלים כל כך מהר, מה פתאום אתה מצליח יותר ממני? חזרנו ביחד בתשובה, אתה גמרת 4 מסכתות, אני גמרתי בקושי שולחן ארוך, מה זה, איך זה יכול להיות? זה קינה. יש לנו, צריך לדעת, דבר ראשון צריך לדעת, יש לנו כעס, יש לנו הקפדות, ויש לנו קינה, ויש לנו הרבה את הדברים האלה. שזה דבר ראשון שאנחנו צריכים לדעת. השאלה היא, זו שאלה גדולה מאוד, איך עובדים על הדבר הזה? איך אדם יכול לעבוד על המידות האלה, בפרט שזה מאוד עמוק ופנימי בתוכנו? ודבר נוסף, על חלק מזה אנחנו אפילו לא מודעים, אנחנו אפילו לא יודעים שיש בתוכנו את הדברים האלה. יש בעצם עולם שלם של כעס והקפדה בתוכנו שאנחנו אפילו לא מודעים. איך אדם יכול לעבוד על דברים שהוא לא מודע? מה דורשים איתנו משמיים בנקודה הזאת? אז דבר ראשון, זה לא יודע, דבר ראשון, יסוד ראשון בדבר הזה, זה אמר לי אדמור מפורסוב לפני בערך 32 שנה. אמר לי, קודם כל, כשאדם מגלה בתוכו מידות לא טובות, הוא אמר את זה גם על התאוות, עכשיו אנחנו מדברים על המידות הלא טובות, ברגע שאדם מגלה את זה, הוא אמר, אין לאדם להיות בצער או בעצבות או בחלישות הדעת בכלל. ואמר לי, הוא ככה אמר לי, את הלשון הזאת אומר, אין, זה לא מעורר על האדם את מידת הדין, אפילו שאדם יהיה עם המידות הכי לא טובות, ועם התאוות הכי לא טובות, זה לא מעורר עליו בכלל את מידת הדין למעלה. אז אמר לי, למה? למה זה לא מעורר עליו את מידת הדין? כי אדם לא אשם בזה. נתנו לו, ככה אמר, מה? נתנו לו מתנה טובה. מה המתנה טובה? כעסן, קנאי, בעל גאווה, בעל תאווה. מתנות טובות נתנו לנו. זה נקרא מתנות טובות. אז הלשון של האדמו"ר היה, שזה מתנות טובות. אז הוא הבין, לא אמרתי, אבל הוא הבין שאני תמה על זה, למה זה נקרא מתנות טובות. מילא, תגיד שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה בשביל העבודה, בסדר. אבל למה זה מתנות טובות? אז הוא אמר, שרק על ידי העבודה הזאת, אדם מתעלם מעל גדרי המלאכים. כי השורש של האדם היהודי יותר גבוה. איך האדם זוכה להגיע לשורש שלו בשלמות? זה רק על ידי העבודה הזאת. לכן זה מתנות טובות. לכן, מי שיודע בנפשו שיש לו בעיות עם כעס, הקפדה, איזושהי תאווה, יותר מהממוצע, כנראה שרוצים להעלות אותך למקום גבוה מאוד. ככל שאתה יותר בתוך המידות האלה, בעצם יש לך אפשרות לעלות יותר גבוה. כי זה בעצם, אם זוכים להסתכל על זה נכון, ההתבוננות על זה היא נכונה, זה בעצם הסולם מוצב ארצה וראשו בשמיים. לפני כמה חודשים סיפרנו, יש ספר מאוד מעניין שנקרא דניאל בגובה האריות. ובקצרה, בספר מסופר, שם זה ליקוט של מדרשים, ספר הישר ועוד מדרשים. וגם ביררנו, הוא לא כותב את השם שלו, המחבר לא כותב את השם שלו, כותב פילאי, פילאי או פילאי. אז ביררנו, הגענו להוצאת ספרים, זה היה הוצאת ספרים שנמצאת בניו יורק, היה בברוקלין בניו יורק, עכשיו היא כבר נסגרה, קראו לה אמונה. אז הגענו דרך אנשים בארצות הברית, הגענו שם לבדוק. אז זה רב לפני כ-120 שנה באירופה שכתב את הספר הזה. על כל פנים, הספר הוא מאוד מעניין, אני מגיע לנקודה, בסופו של דבר, רוב הספר מספר שבשעה שמשה רבנו היה בשמיים, הקדוש ברוך הוא שלח את המלאך מיכאל למשה רבנו, ואמר לו, ציווה עליו ללכת למשה רבנו, ולהגיד למשה רבנו, שכל מה שהוא רוצה ללמוד, המלאך מיכאל ילמד אותו. אז המלאך מיכאל בא למשה רבנו ואמר לו, כל מה שאתה חפץ ללמוד, תגיד לי ואני אלמד אותך. הקדוש ברוך הוא שלח אותי לך. מאוד מעניין מה משה רבנו אומר לו. הוא אומר לו, תיקח אותי להיכלות של הצדיקים שכבר היו בעולם ותקנו את מה שהם תקנו, תקנו את זה, ואני רוצה לדבר איתם, לשאול אותם איך זכו להיות כאלה צדיקים, מה הם עשו בעולם הזה שהם זכו להיות כאלה צדיקים. אז המלאך מיכאל אמר לו, בסדר, אני אקח אותך. בספר זה מובא שהוא היה בהיכל הראשון, זה חנוך, אחר כך נוח, אברהם אבינו, יוסף הצדיק, וההיכל האחרון זה אמרם, אבא של משה. זה כבר היה אחרי פטירת אמרם, הוא היה אצלו. ובאמת, השיחות שמשה מנהל איתם, הן שיחות פיליות.
זה גם מאוד מחזק, שכל מה שאנחנו מדברים בעולם הזה, זה גם רואים שזה גם למעלה. ואז ההיכל הראשון שהוא הגיע זה חנוך, הוא מתאר בכל היכל, יש לשון ציורית מאוד יפה, איך זה נראה, זה מדהים ההיכלות, וגם איך שהוא מתאר את זה. ואז הוא אומר, הוא יספר שהוא הגיע להיכל של חנוך, אז הוא אמר לו, משה אמר לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אז אמר לו, בבקשה. אמר לו, איך אתה ילוד אישה, נולדת בעולם הזה, עברת את העולם הזה, איך זכית להיות ראש כל המלאכים? כי חנוך זה המלאך מתת, שר הפנים, הוא אחראי על צבאות של מלאכים. הוא אמר לו, איך זכית לזה? אז אמר לו, חנוך, הוא אמר לו, תדע לך, היה לי בעולם הזה שלוש עבודות. שלוש נקודות שמאוד מסרתי את הנפש. אבל הדבר העיקרי, וזה סיבת, הסיבה העיקרית שזכיתי לכל המעלות שלי, וזכיתי להיות ראש כל המלאכים זה, שהיה לי מידת כעס מאוד גדולה. ועבדתי, כל ימי חיי עבדתי על מידת הכעס. והוא אומר לו שם בלשון הזאת, ובשעה שהכעס היה צף ועולה בליבי, הייתי בוכה בלילות לקדוש ברוך הוא שיציל אותי ממידת הכעס. אז חנוך אומר לו, עיקר המעלה שזכיתי, ונשים לב, הוא עלה עם גופו לשמיים. זאת אומרת, יש הבדל בין העלייה של חנוך לבין העלייה של אליהו. אליהו השאיר את הגוף בדרך, חנוך לא השאיר את הגוף. הגוף של חנוך הפך להיות רוחני, אז אני הפך להיות אש. אש, הוא עלה עם גופו לשמיים. זה ההבדל בין העלייה של חנוך לעלייה של אליהו הנביא. ואומר לו, והעיקר העיקרים זה היה, היה לי מאוד מידת הכעס ועבדתי. מכאן אחד הראיות, שכשאדם הוא כעסן, אם הוא יעבוד חזק על המידה הזאת, אז הוא יהיה ראש למלאכים. זה אחרי 120 שנה, הוא יזכה להיות להניג עולמות. רק על העבודה הזאת. לכן האדמו"ר אמר לי, האדמו"ר פרוסוב אמר לי, זה המתנות טובות. כי על ידם אפשר להתעלות כאלה התעלויות, כשאנחנו נכנסים לעבודה בזה. אם אנחנו אומרים, רק מה הוא אמר לו עוד שתי דברים, עוד שתי דברים שהיה עושה, הוא אמר, ברית קראתי לעיניי, מה התבונן על בתולה, אמר, דיבר על שמירת העיניים, ודבר שלישי, הוא אמר, הייתי מקפיד, הרי היה סנדלר, היה מכין נעלים, אז הוא אמר, חנוך אמר לו, הקפדתי, לעולם לא להכין נעליים מחיה, מאור של חיה, שהבן אדם הרג אותה. רק מחיות שמתו לבד. זה, הוא אומר, זה שלוש נקודות שאין לו כל ימי חייו. ככה חנוך מספר את זה למשה. לעניין שלנו, רואים שבעצם, כמו שהדור אמר, המידות הלא טובות, התאוות, זה מתנות טובות. אם מסתכלים על זה נכון, זה מתנות טובות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. לכן, כשאדם מזהה בתוכו דברים לא טובים, הוא לא צריך, בכלל לא צריך להיחלש בדעתו. וגם זה לא מעורר את מידת הדין. מה כן מעורר את מידת הדין? אחרי הכל, יש מידת הדין. מה מעורר את זה? אמר לי אדמור. מה שמעורר את מידת הדין זה שאדם אומר, אני בעצם כבר, הכל בסדר אצלי, תיקנתי את עצמי, ואם תיקנת את עצמך, אז, זאת אומרת, יש לך כבר גן עדן? כן, הגן עדן שלי מוכן. אז למה אתה לא עלית לגן עדן? אני נשארתי בדור הזה כדי לעזור לרחוקים. אני נשארתי פה לזכות את הרבים, להתפלל על עם ישראל, לקרב את עם ישראל. אז האדמו"ר אמר לי, אין דבר שמעורר בשמיים מידת הדין יותר מהמחשבה הזאת. אם אדם חושב ככה, זה... אבל יש טענה, אבל אדם לפעמים כבר ברוך השם, מלמד תורה, הוא מזכה את הרבים, אולי יש לו מפעלי חסד, ברוך השם, זה לא טוב. אז ראיתי בספר שנקרא בית גנזי, הוא כותב על זה דבר נפלא, הוא אומר, ידוע שיש הלכה, מצווה, שמלך יהיה לו שתי ספרי תורה. ספר תורה שיוצא איתו לכל מקום שהוא הולך, וספר תורה בבית גנזיו של המלך. אז הוא אומר, אז הוא שואל, בספר בית גנזי הוא שואל, למה המלך, למה העניין שהתורה מדאורייתא מקפידה של הספר, למלך יש שתי ספרי תורה. מה רע בספר תורה? מה חסר בספר תורה אחד? כשר, הכל בסדר, יבדקו. אם הוא יוצא איתו הרבה, אז יבדקו אותו. הוא אומר, לא, זה מצווה דאורייתא, שיהיה לו שתי ספרי תורה. אז הוא אומר שם הדבר נפלא. הוא אומר, שתי הספרי תורה זה שתי הנהגות שיש אצל המלך. הוא אומר,
כשהוא יוצא לעם ישראל, המלך, כשהוא יוצא לעם ישראל, הוא חייב להיות מלך. וכבוד המלך זה אחד הדברים הכי חמורים. הרב שמחל על כבודו, כבודו מחול. מלך שמחל על כבודו, כבודו לא מחול. מקפידים על כבוד המלך מאוד מאוד. התורה מקפידה על כבוד המלך. אז המלך צריך להתנהג בהנהגה, במלכות, לשלוט. אז זה הספר התורה שיוצא איתו. זה ההנהגה שיוצאת איתו. אבל כשאתה חוזר הביתה, בבית גנזך, זה ההתבודדות, שם אתה צריך ספר תורה אחר. לראות שעוד לא התחלת לתקן את עצמך, ואל תהיה מדומיין מזה שנתנו לך כבוד. זה שנתנו לך כבוד זה ההנהגה. זה ההנהגה של מלך בעולם. זה ככה צריך להתנהג מלך. זה כלפי העולם. אבל אתה, אל תתבלבל מכל הכבוד שנתנו לך. כי אדם, אמרו לו, כבוד המלך, כבוד הרב, איזה חכם. 3-4 פעמים, זה חזקה שזה ככה. אז כבר זה, המסקנה, אני ודאי מתוקן. לכן צריך להיות ספר תורה לכל אדם, ללמוד מזה לכל אדם, שזה נקרא ספר תורה בבית הגנזים. זה ההתבודדות. בהתבודדות, לבוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, תודה שאתה מזכה אותי ללמוד תורה, ללמד, לזכות, לעשות בחסד, תודה רבה, זה דבר גדול, באמת, זה מצוות גדולות מאוד ועצומות. להגיד תודה על זה, אבל אחרי שאומרים תודה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבל אני לא מתבלבל. מה קורה אני לא מתבלבל? אני לא מתבלבל לדעת מי אני. אני עוד לא התחלתי את הדרך שלי ברוחניות. לא יצאתי מהכעס אפילו לא כחוט השערה, ומההקפדות, ומהתאבות, ומשיגונות העולם הזה, עוד לא יצאתי. זה שתי הנהגות, שתי ספרי תורה. אחד יוצאים איתה, אחד בבית הגנזים. לכל אחד יהיה בית גנזים בלב של העבודה הזאת. אז מהי העבודה? הלכה למעשה, מה זה בעצם העבודה? על השורשים הפנימיים של המידות הלא טובות. בעיקר, כמו שאמרנו, שזה בא מהגבורות, וזה הכעס, הקפדה והקנאה. אני שמעתי כמה פעמים מהרב, שאמר שעיקר עיכוב הגאולה זה המידות האלה, ובפרט הקנאה. זה מאוד מעניין, שהרב חידד והדגיש מאוד את הנקודה של הקנאה, שזה מעכב את הגאולה, ככה הרב אמר. יש לזה, אפשר קצת לחזק את זה ולהתבונן בזה, שאנחנו רואים, המחלוקת על הצדיק התחילה הכל מקנאה, והקנאו בו אחיו. אחר כך גם אצל דוד אנחנו רואים, כל צדיק תחילת משיח מקנים בו. אחר כך אצל דוד, וקנה בו שאול. אז תמיד יש נקודה של הבירור של הקינה. אבל איך העבודה לתקן את שורשי המידות שבתוכנו? אז למעשה צריך לדעת, מה אנחנו יכולים לעשות? אם היינו יכולים לקחת איזה סכין, לחתוך את המידות הרעות בשמחה, אבל זה לא ככה. זה נפשי, זה רוחני, זה פנימי מאוד בתוכנו. למעשה, הדרך היא כזאת. דבר ראשון, לזהות את זה שיש את זה בתוכנו. קודם כל, להודות על האמת. כמובן, כל פעם שאדם ילך בדרך הזאת, כל פעם יגלו לו דברים חדשים, או מקים חדשים, או עובדים חדשים. כבר אנחנו אומרים, שאף אחד שלא יהיה מופתע מה שיגלו לו. יכול להיות שיום אחד אדם ילך לאיזו התבודדות, יהיה את רצון ויגידו לו, אתה רואה, עכשיו יביאו לו הוכחה, אתה הכי גרוע בדור. עכשיו, זה כבר כמה יצאו בהתבודדות ואמרו לי את זה. וגם אני בעצמי, בדידי, אבי עובדה אחת לכמה זמן שאני רואה שאני הכי גרוע בדור, והשנם לא יחלש מזה. בסדר, אולי אתה הכי גרוע בדור. אבל כמו שאמרנו, זה לא קשור אליך. זה לא קשור אליך. קשור אליך זה לתקן את זה, העבודה על הדבר הזה. אז אמרנו, דבר ראשון זה לזהות. זה לזהות שיש בנו. קינה, הקפדה, כעסים. לזהות את זה, ואז לדעת, כן, זה מה שהקדוש ברוך הוא נותן לי לעבוד על זה. מה שאדם יכול לעשות כדי לתקן את זה, במעשים, בדיבורים, בלימוד, בשיחות חברים, ודאי שכן. אבל עיקר העבודה זה העקשנות בתפילה. מה זה העקשנות בתפילה? להגיד לבורא עולם, להיות חזק כל הזמן. וככל שאדם מזהה את זה בתוכו, לקחת את זה בעצם ככוח המניע לדיבורים ולתפילות. זה התיקון, זה התיקון הכי גבוה של הדבר הזה. להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול, אני יכול לעשות, ברור השם, הפסקתי להרביץ לאנשים. זה ברור השם, הפסקתי להרביץ לאנשים, אני כבר לא מרביץ, אני לא יורה באנשים, אבל אני לא יכול לא לכעוס. בסדר, זה בסדר, באמת אנחנו לא יכולים לא לכעוס, זה באמת נכון. אנחנו באמת לא יכולים לא לכעוס, אבל אנחנו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא, שהוא ייקח את זה מאיתנו.
ולזכור, וצריך להגיד את זה, אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, שהקדוש ברוך הוא כן יכול לתקן את הדברים האלה בתוכנו. זה לא מובן מאליו. זה לא, לא חושב שזה מובן מאליו שהקדוש ברוך הוא יכול לתקן את זה בתוכנו. למה? כי יש ספר שנקרא ליקוטי מוהר"ן. מן הסתם שמעתם על זה, כי נסענו בראש השנה, שמענו על ליקוטי מוהר"ן. רבנו אומר שיורד ספר בקדושה, זה לעומת זה עשה אלוקים. כשירד ליקוטי מוהר"ן לעולם, ירד גם ליקוטי סמך מם לעולם. לא מומלץ לקרוא את זה, אבל לפעמים משמיעים לנו את התורות של הליקוטי סמך מם בתוך המוח. זה הצד השמאלי של המוח. בתורה ד' בליקוטי סמך מם כתוב, היצר הרע הוא טוען, יש לו טענה, ובאמת יש לו את הטענה הזאת. הקדוש ברוך הוא לא יכול, גם הקדוש ברוך הוא לא יכול כנגדי. לא רק אתה לא יכול כנגדי, גם הקדוש ברוך הוא לא יכול כנגדי. ושמעתי שאפילו יש סברות פילוסופיות ותיאוריות בדבר הזה, בטענה הזאת. זה, יש איזו תיאוריה שלמה שכביכול, אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול. עכשיו, כשאנחנו קוראים תיאוריות כאלה, אנחנו יודעים שזה שטות והבל. זה, אין אפילו מקום להתייחס לזה. אבל אמרנו קודם, את העולם נתן בליבם. אם יש תיאוריה כזאת בעולם, צריך לדעת שגם במוח השמאלי שלנו יש את התיאוריה הזאת. הקדוש ברוך הוא, היצר הרע מדבר בתוכנו, זה האפיפיור של הצד השמאלי, הוא קטן, הוא יושב פה בצד השמאלי של המוח, והוא בא, הוא אומר לנו תורות, והוא מביא לנו גם ראיות, הוא מביא ראיות. ראיה הראשונה אומר, תראה, כמה שנים אתה כבר עובד על איזה מידה, ואתה לא מצליח. עכשיו, מה אתה עובד על עצמך? מה זה הצגה הזאת? אתה מנסה לשמור את העיניים כבר 20 שנה, ואתה רואה, ברגע שאני, ככה, רק טיפה אסך הדעת, איפה אתה בשמירת אליי? אתה, השם מרחם, איזה אי שמירת עיניים יש פה. זה כעס. אתה מנסה, יבדת, השתדלת, ראית, ניסיון אחד של כעס, רק הוציא אותך טיפה טיפה מהאיזון, אתה כמעט הרגת את השני. מה, איפה? ומה הוא אומר? זה תורה ד' בליקוטי סמך מם. מה כתוב שם? הוא אומר, אל תהיה מדומיין שאתה יכול לתקן את הדברים האלה. איפה אתה יכול לתקן את זה? ומשם הוא מביא ראיה, מזה שלא הצלחת ואתה התפללת וביקשת סייעתא דשמיא, מה הראיה מתבקשת? גם הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך. חוצפת יסגי, בעקבתא דמשיחא. הוא טוען את הטענה הזאת, ובאיזשהו מקום אנחנו מאמינים לו. מה הראיה שאנחנו מאמינים לו, או מה הסימן שאנחנו מאמינים לו? אם אדם יש לו חלישות הדעת, והוא כבר לא מאמין בעצמו, הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא. בנקודה הזאת הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא. אבל צריך לדעת, זה בסדר, זה כי יש תורה שלמה. יש ליקוטי סמך מם, ליקוטי הלכות על הליקוטי סמך מם, שם הוא מרחיב את כל התיאוריה הזאת, למה הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך. יש עוד דעה, יש שתי דעות, כמו בהלכה, יש שתי דעות. יש דעה שהוא לא יכול לעזור לך, ויש דעה שנייה, זה גם בתורה ד' ליקוטי סמך מם. הדעה השנייה אומרת, הוא כן יכול לעזור לך, רק הוא לא מעוניין לעזור לך. אתה לא, והראיה, כמה זמן אתה מבקש וזה לא מתקבל, זה הראיה. כמעט כל החלישויות דעת שלנו, הן בעצם נובעות משתי הטענות האלה. זה, שהוא אומר את זה בתוכנו. אז אנחנו צריכים לדעת, בוודאי שהקדוש ברוך הוא יכול לעזור לנו, ובוודאי שהקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לנו. הוא לא התייאש מאיתנו, הוא מאמין בכל יהודי, הוא רואה בנו נקודות טובות, ברוך השם. אם כך, למה זה כל כך הרבה שנים? אז אמר לי, לפני כמה ימים, פגשתי איזה ידיד טוב שלי, הוא ברוך השם, עבר גיל 50, הוא אומר, תגיד, והוא גם לא בעל תשובה, בכלל נולד במשפחה מאוד זה, מאוד קדושה וטהורה. הוא אומר, תגיד, איך יכול להיות שיש לי ברוך השם נכדים ו... משפחה מאוד ענפה, איך זה יכול להיות? מה הוא רוצה ממני? אמר לי, תגיד מה, הוא לא מתייאש? הוא אומר, אני עוד מעט מגיע לגיל 60, הוא לא מתייאש? אמרתי לו, לא. ברגע שרבנו אמר, אין שום יאוש בעולם כלל, גם הוא למד את התורה הזאת. והוא מפליב אותה, הוא מקבל את הזה, הוא לא מתייאש. ואז, זה יהודי שעובד על עצמו מאוד מאוד, מאז שהוא נולד. אז הוא אומר לי, איך זה יכול להיות? אמרתי לו, תראה, זה ההנהגה של הדור שלנו. לא מבין יותר מדי לעומק. זה המציאות, זה ההנהגה של הדור שלנו. מה אנחנו צריכים לעשות, זה ללמוד ממנו. הוא לא מתייאש, גם אנחנו לא מתייאשים.
אדרבה, בוא נקבל נקודה טובה ממנו. לא להתייאש. ומה זה להתייאש? כשאנחנו מזהים בתוכנו את השורשים של המידות הלא טובות, זה לא להפסיק, לא להפסיק לצעוק על זה ולבקש על זה ולעשות מחאה ולגלות רצונות טובים. ואם אדם הולך בדרך הזאת, זאת אומרת, דבר אחד, הוא אומר, הוא מבקש לקדוש ברוך הוא, תגלה לי את האמת, אני רוצה לתקן, תגלה לי איפה אני אוחז, מה אני צריך לתקן, גם במידה נכונה, בהדרגתיות נכונה, כי אי אפשר בבת אחת יותר מדי, בהדרגתיות נכונה. וכשמתגלים לא נופלים לך לישות הדעת, אלא הפוך, לוקחים את זה ליתר... יתר סט בעבודה, מתחזקים עוד יותר. זאת אומרת, גיליתי, ברוך השם, אז אני עכשיו עוד יותר מתפלל. כי אם אדם לא הולך בדרך הזאת, מה זה וידוי דברים שאדם עושה? חטאתי, אביתי, פשעתי. על מה, אם אדם לא עושה את הדברים האלה, על מה הוא אומר חטאתי, אביתי, פשעתי? שאלתי מישהו, אמר לי, אני מכוון להוציא את החילונים מדי חובה. הם לא הלכו לבית כנסת כבר הרבה זמן. אז אני מכוון להוציא אותם מדין עריבות. אני אומר, חטאתי, אביתי, מדין עריבות. זה נסק, זה ההסתרה והפגם של התשובה, הדבר הזה. אם זוכים להכיר את זה, ואז אדם רואה, באמת חייב, אם לא חטאתי בפועל, היום, אתמול, כמה פגמים היו לי בפנימיות, הפוך. עכשיו עלו להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אם אתה לא מרחם עליי, השם מרחם איפה אני נמצא. זה שאני לא מרביץ לאנשים זה נס, זה קודם כל זה נס, כי אני, מהמידות שלי, אני כבר הייתי רוצה להרביץ לזה, לחצי ממדינת ישראל. זה למעשה העבודה על הפנימיות. על השורשים הפנימיים שלנו, זה אמר, כמו שאמרנו, להכיר את זה, ואחרי שאנחנו מכירים את זה, לא ליפול בדעתנו לשום חלישות. זה צריך לדעת, זה יצר הגמור. עצבות, כבדות, מרירות, שאנחנו כל כך גרועים, זה רק חלישות, זה עצת היצר. לקחת את זה ולהגיד לקדוש ברוך, עכשיו שאני רואה איפה אני נמצא, התחדש לי איפה שאני נמצא, אז אני עוד יותר יצעק אליך, אני עוד יותר יתחזק בתפילות. וכל פעם שיגלו לאדם, אז עוד יותר נתחזק בזה. למעשה, בדרך הזאת, קודם כל צריך לדעת, בדרך הזאת אדם יכול לתקן את הכל. זה למעשה היסוד והשורש שאדם יכול לתקן את כל המציאות שלו על ידי העבודה הזאת. דבר נוסף, אדם צריך לדעת שברגע שאדם הולך בדרך הזאת, אין עליו שום מידת הדין. אין טענה כנגד האדם הזה. ולא שהוא עכשיו צדיק הכי גדול, לא. הוא בבחינתו אפילו פושע הכי גדול, אבל הוא עושה מה שהוא יכול. הוא עושה את העבודה שלו, את התפקיד שלו. זאת אומרת, יכול להיות אדם עם מידות לא טובות, עם תאוות של העולם הזה, ועושה את זה, אין עליו שום דין, בשמיים אין שום דין עליו. ולעומת זה, בן אדם עם מידות הרבה יותר טובות ממנו, ויותר טהור וקדוש בלב שלו מתאוות העולם הזה ממנו, אבל הוא לא עושה את העבודה הזאת, ועליו יש מידת הדין ועליו אין מידת הדין. צריך לדעת את זה. ברגע שאדם עוסק בדבר הזה, אין שום הקפדה על האדם למטה. זה כלול בדברי רבנו, באמת זה כתוב הרבה בספרים, הרבה ספרים, אבל בתורת תתווה ולקוטי מרן, רבנו אומר, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. זאת אומרת, אם אדם דן את עצמו למטה, וזה הדין, להכיר את האמת ולבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא דין למטה. כשאדם עושה את הדין למטה, אין שום תביעה ודין למעלה על האדם. עמותת קייל תהרוג עוסקת בהפצת תורה ובעזרה למשפחות. וברוך השם, המצב הכספי והכלכלי מאוד מאוד קשה בעמותה. ועד כדי כך שיש סכנה, בעזרת השם שלא תהיה, אבל יש סכנה שנצטרך לסגור את כל הפעילות שלנו. לכן, כל מי שיכול להתחזק ולעזור לנו בתרומה של 36 שקל לחודש, וככל שירבו התורמים נוכל להמשיך את הפעילות שלנו, ובעזרת השם לחזק את זה ולהגביר את זה ולהגדיל את זה. על כן התרומה שלכם מאוד מאוד חשובה להמשך הפעילות של עמותת קייל תהרוג, ותבוא הברכה על כל אחד ואחד שיתרום ויעשה הוראת קבע של 36 שקל.